תארו לעצמכם שיכולתם לשתות במחשבות וברגשות שלכם, לשפר מערכות יחסים בחייכם, לכבוש יד אחר יד, ואפילו לעזור לאחרים לעשות את זה בעצמם. אני כבר רוצה להגיד לכם שזה לגמרי אפשרי. ממש עוד רגע תבינו בדיוק איך, וכמה זה פשוט יותר ממה שנדמה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה משותף לכל האנשים הבאים? טוני רובינס, אופרה ווינפרי, ברוס וויליס, ביל קלינטון וברק אובמה. תראו, מעבר לזה שהם אנשים סופר מוכרים, וכל אחד מהם נחשב לענק בתחום אחר, המשותף להם הוא שכולם מספרים שהם נעזרים בשיטה מיוחדת כדי לשפר את חייהם האישיים, המקצועיים, ולשפר את יכולות התקשורת וההשפעה שלהם. השיטה המיוחדת הזאת יכולה לייצר שינויים משני חיים כמעט בכל תחום שתבחרו. למשל, מנכ"ל שסובל מחרדת קהל, יכול להשתמש בטכניקות שונות כדי להפוך פחד במה משתק לתחושת ביטחון מלאה. איש מחירות יכול להשתמש בשיטה כדי להגדיל את המחירות שלו ב-50% תוך מספר חודשים, בזמן שהוא מייצר קשר טוב וחזק יותר עם לקוחותיו. השיטה הזאת יכולה אפילו לסייע לאנשים להתמודד עם פוסט-טראומה, ולתרום להעצמה עצמית משמעותית ולחוסנם הנפשי. אלה הן כמובן רק מספר דוגמאות על קצה המזלג. אז מהי השיטה המדוברת? NLP, תכנות נוירו-לשוני, שהוא למעשה גישה פסיכולוגית שעוזרת להבין ולשנות דפוסי חשיבה והתנהגות כדי להשיג מטרות שונות. אפשר להתייחס אליה כמעין ערכת כלים למוח שלכם, שמסייעת לתקשר טוב יותר, להתגבר על פחדים, ובשורה התחתונה, לשפר את חיינו האישיים והמקצועיים על ידי שינוי דרכי החשיבה והפעולה שלנו. נשמע מעניין? אז איך מתחילים עם NLP? איך מתחילים לשבור דפוסים ולייצר שינויים מהותיים שעד היום לא הצלחנו? האם אפשר להשתמש בשיטה הזאת גם כדי לעזור לאחרים? שאלות מעולות. לפני שאספר לכם איך אפשר להצטרף לקורסי ה-NLP המקצועיים של מכללת שטיינברג, קודם כל חשוב לי להגיד שהקורסים שלנו לא מתאימים למי שמחפש פתרונות מהירים ללא מעורבות אישית ועבודה על עצמו. קסמים עושים בקורסים אחרים. אבל אם את או אתה מחפשים לשפר את כישורי התקשורת שלכם, להתמודד עם לחצים ולפתח ביטחון עצמי, לשפר את הקריירה או לפתח קריירה חדשה, לשפר את הזוגיות, את ההורות, קורסי ה-NLP שלנו יתאימו לכם כמו כפפה ליד. אם אתם מורים שרוצים לשפר את היכולת להעביר את החומר לתלמידים, לדעת ליצור סמכות ומשמעת בכיתה, מנהלים שרוצים ליצור אקלים עבודה חיובי יותר, או שאתם מטפלים שחשוב להם להעמיק את ההבנה ולהעלות את יכולות הטיפול שלכם לשלב הבא, גם לכם קורסי ה-NLP שלנו יתאימו כמו כפפה ויקנו לכם יתרון עצום כמעט בכל מצב. לא סתם הסטודנטים שלנו מדברים על התקופה שלפני ואחרי ה-NLP. ה-NLP שינה לי את החיים מהקצה אל הקצה. אין פינה שזה לא נגע בה. נועה מספרת שהיא שמחה ממש להמליץ על מכללת שטיינברג. השתתפתי בקורסים שיצחק מעביר. זה אולי נשמע קלישאתי, אבל הם ממש שינו אותי. הכלים של NLP משנים חיים. ממליצה ממש לכל מי שרוצה שינוי לטובה בחיים שלה. שרה סיפרה שאחרי הרבה שנים של עבודה במקצוע שוחק, חיפשתי ללמוד מקצוע טיפולי. כל כך שמחתי שפניתי לקורסים של מכללת שטיינברג ב-NLP. זה לא תיאוריה, זה מעשי. זה נתן לי כלים לעזור לאחרים, אבל קודם כל, לעצמי. ויוסי שלנו אמר שהוא ממליץ בחום על קורסי ה-NLP שיצחק מעביר. השילוב של הכלים והדוגמאות מעולם ה-NLP ומעולמות האימון פרקטיים ממש. כל שיעור מסודר, מבנה ומעשי. אתה יוצא מהקורסים עם המון ידע ורצון לעזור לאחרים לחיות חיים טובים יותר, לנצח משברים, להתגבר על מחסומים, ובלי משים עוזר קודם כל לעצמך לשנות דפוסים שהתרגלת אליהם, לשחרר קשיי עבר שהדחקת, ולחיות פשוט טוב יותר. ושירה רצתה לומר תודה רבה. יצחק היקר, רציתי לומר לך תודה רבה על קורס NLP מלא בתוכן איכותי. מעבר לתוכן, זה איך שאתה מלמד ומנגיש את החומר מדהים. התהליכים האישיים שהעברת את הקבוצה היו פשוט וואו, תודה לך. מאחלת לך שתמשיך להעביר עוד הרבה קורסים במכללה ולהפיץ את האור הזה הלאה. אם זה מרגיש לכם כמו הדבר הנכון עבורכם, משהו שיכול לקחת אתכם לרמה המקצועית הבאה שלכם, לעזור לכם לשבור חסמים שמנעו מכם להיות מי שאתם רוצים או להגיע לאן שמגיע לכם, יכול להיות שזאת ההזדמנות בשבילכם לעשות צעד קטן אבל משנה חיים. אנחנו כאן בשבילכם. השאירו לנו פרטים ונחזור אליכם עם כל המידע והאפשרויות השונות על קורסי NLP Practitioner ו-NLP Master Practitioner שלנו.